κάνω το. Με τα λόγια. ההתקדמות זה מכלול. כאשר אתה מפתח את החשיבה שלך בהמון נושאים אחרים, והחשיבה שלך מתחילה להתפתח, אז כשאתה שואל את השאלה האם יש הבדל בין להרגיש או לא להרגיש, השאלה עצמה הופכת להיות יותר מוחשית. כן, הבנת מה אמרתי? תעצרו. אני אתן לך דוגמה. בוא ניתן דוגמה, בוא נסביר, כי גם לזה יש מטרה, יש משל ונמשל להכל המזלח. נגיד שאתה עכשיו תלך ללמוד סינית ואתה תקרא את כל האותיות בסינית, כמה פעם ראשונה, כמה אחוז מזה תזכור אחרי שתקרא אותם? 20%. אם עכשיו אין לך 100 מילים בסינית ואיך תקרא אותם ורן אם לך את המילה, אתה זוכר אותה? 20% מזה אתה זוכר? ותוך 5 פעמים אתה יודע לדבר סינית? 10% זה גם המון. מה זה, אחרי 3 מילים אתה כבר לא זוכר מה היה הפירוש של המילה הקודמת, אם כן אתה יש לך זיכרון, לא יודע מה. אחוז אחד. עכשיו תקשיב. גם אחוז אחד זה הרבה. אבל בוא נניח ש... כי מה, בן אדם לומד סינית, אתה יודע, ללמוד סינית זה לוקח זמן, זה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אבל אני רוצה לתת פה זווית נוספת. בוא נניח שאני אקח מילה בסינית, תסתכלו טוב, תרגזו טוב טוב. אם אני אקח מילה בסינית ואני אגיד לו, המילה הזאת אומרת ככה, המילה הזאת אומרת ככה, זה אומר ככה, אחרי, ככל שהוא יותר יראה סרטים, בסוף הוא ידע לדבר סינית, לפי כמות החשיפה שלו לסינית. עכשיו, לעומת זאת, אם אני אקח מילה בסינית ואני אגיד לו, תנסה לבד ללמוד איך לדבר סינית, או תנסה להבין את המילים האלה לבד, גם אם הוא יחזור על זה 100 מיליון פעם, הוא לא ידע סינית. נכון? לא. למה לא? כי אז נניח יש תינוק ולא... למה אמרתי? מה אתה בכלל? גם אם אנחנו לא... אם אני אביא לך מילה שאתה לא יודע בסינית, גם אם אתה תנסה להבין אותה מיליון פעם לבד, אתה לא תבין אותה אחרי מיליון פעם יותר מאשר אחרי פעם ראשונה. אבל זה לא נכון. מה לא נכון? נניח תינוק... אני עכשיו ניתן לך מילה שאתה לא יודע. מילה שאין לך מושג מהי, ואני אגיד לך, תיכנס לחדר ותמצא לי מהי בעוד 30 יום. מה שאני עכשיו עוד 30 יום, כל ניחוזה קראי בלבד. אני שואל את השאלה, אני חלי תינוק, ואין לי שום דוגמה, ואני שומע מילה אימא, אבל פעם ראשונה, למה אני כן מבין את זה? כי אתה, כי לא נכון, זה לא אמת, כי אתה לא, כי אומרים לך, זאת אימא, זה... אבל אני יודע מה זה זאת, ואיך אני יודע מה זאת אימא, כל דבר ש... גם את זה, גם את זה אתה לא... זה אותו משקל, נכון, אז מה המסקנה? מה המסקנה? שיש בתוכך הבנות בסיסיות, שהם מרכיבים את ההבנות היותר מורכבות. מה זה הבנות בסיסיות האלה? לא מעניין. עכשיו לא מעניין. אני רוצה להתמקד ברעיון אחר. הרעיון אומר שאם אתה תיקח מילה בסינית, 100 מילים בסינית, 1,000 מילים בסינית, ותלמד אותם, פעם ראשונה אתה תזכור על פי אחוז, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, בסוף אתה תדע לדבר סינית. אבל אם אתה תיקח אפילו רק מילה אחת בסינית, ואתה תסגור את עצמך בחדר 100 שנה, וישאלו אותך בעוד 100 שנה, מה פירוש על המילה הזאת? אתה יכול, כל תשובה שלא תיתן לי נכונה באותו מידה. עכשיו, איך זה יכול להיות? מה אני בעצם בא לומר בזה? אני בא לומר שהלימוד סינית זה לא רק כמה פעמים אתה חוזר על המילה, זה גם כמה מידע אתה נחשף מסביב. ללמוד סינית זה לא מספיק רק לחזור על המילה 1,000 פעם, אלא גם אתה צריך להיחשף לעוד מילים, לעוד הקשרים, לאיך המילה הזאת מופיעה. עכשיו, מה זה קשור לגבי מה ששאלת? כי אם אתה לוקח נגיד את השאלה, האם יש הבדל בין רוצה ללא רוצה? שאלה. אתה יכול לחזור עליה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. באופן יחסי, בסוף זה גם יעבוד לך, כי יש לך כבר רקע מסביב. אבל מה שאני בא לומר, שככל שאתה נחשף ליותר אינפורמציה מסביב, איך עובד המוח, איך עובד האמונות, איך עובד זה, איך עובד זה, איך עובד זה, ככה זה גורם לכך שאתה יותר מהר תבין מה אתה, יותר מהר יהיה אפקטיביות השאלה הזאת. זה בדיוק כמו מילה בסינית, שאם אתה תחזור רק עליה 1,000 פעם, אתה לא תבין אותה פתאום יותר טוב. אבל ברגע שאתה מקיף את עצמך מסביב
בדברים שקשורים, בדברים שתומכים, אז בסוף אתה תבין מה הפירוש של המילה הזאת. מה הבנת? נגיד אם אני רוצה להבין מה הבדל בין, אם יש הבדל בין יש רצון לאין רצון, אז נגיד אני צריך קודם כל להבין מסביב לרצון. לא קודם כל, במקביל. במקביל. להבין כאילו מה הגדרות, איך להתעמק ברצון, איך, מה זה הרצון בכלל. איך שואלים שאלה באופן כללי, מה זה אמת, מה זה שקר, מה זה תשובה, לפי מה אני שואל שאלות. יש המון מושכי לשאול, כי לשאול האם יש הבדל בין רוצה ללא רוצה. יש שאלה מאוד מורכבת, כי מה זה הבדל, מה זה יש הבדל, מה זה אין הבדל, איזה רמות יש של הבדל, איזה רמות יש של אין הבדל, מאיפה נובעת השאלה, מה שורש השאלה, מה משמעות השאלה, מה זה שאלה, מה אני מחפש, למה אני שואל. כאילו יש המון דברים מסביב שככל שתבין אותם יותר, אז אתה בעצם תבין יותר טוב את השאלה האם יש הבדל בין רוצה ללא רוצה, ואז גם התשובה תגיע בהתאם. זה הבנו? כן, על זה? כן. אז מה זה היה שקודם, גם שבוע שעבר, שמעת שברגע אחד מגיע. פה אנחנו לא שומעים ברגע, זה לא ברגע אחד עם השפה. מה זה אומר? פעם אחת שתבין מה רצוי לך, תגיע. אבל פעם אחת להבין מה רצוי לך, אתה צריך הרבה מאוד להבין לפני כן. תקשיב, מספיק שפעם אחת ידעת הספרות של הלוטו, תזכה בלוטו. אבל אני צריך הרבה פעמים למלא לוטו, כדי שפעם אחת ידעת הספרות של הלוטו. אז זה לא מבטיח לך שתזכה בלוטו. אם תמלא מספיק פעמים לוטו, אתה בסוף תזכה בלוטו. מלא אין סוף פעמים בתוך. יש כמות סופית של מספרים, אם תמלא מספיק פעמים, אז תזכו לה, זה לא כלכלי, זה עניין אחר. מה אני בא לומר? יש כספת. לכספת יש פסוורד. יש לך קובץ במחשב. בקובץ הזה כתוב את הקוד של הכספת. עכשיו, אבל הקובץ הזה יש פסוורד. מה עושים? מריצים תוכנה. שמתחילה להריץ את כל הצירופים האפשריים, צירופים כאלה, צירופים כאלה, אפשרות כאלה, מריצים. עד שמשהו נופל עכשיו. כשתגיע למקום הנכון, כמה זמן עבר לך לגלות? פחות משנייה, אני כבר יודע את זה. כי זה אפילו פחות משנייה. עכשיו, כשאני אומר פחות משנייה, אני לא סתם אומר פחות משנייה. למה אני לא אומר שנייה? למה אני אומר פחות משנייה? למה לא פחות משנייה? אה? יש סיבה לפחות משנייה, פחות מרגע.